קרא למנחם בגין טרוריסט ופשיסט במחנה השמאל לאורך שנים. האשמות כאלו הציבור בו שמע לא פעם. כל היציאה מגדר הפרופורציה של האיומים על הדמוקרטיה, אנחנו 70 שנה שומעים על מחנה האיומים. עד שבאתם להרוג. עכשיו, אני שומעת, אני מאוד שמחה באמת של יואל חסון, יש אולי באמת עמוד שדרה מאוד מאוד גמיש. כי על הרבה מאוד חקיקות שגם אנחנו העברנו, כמו למשל חוק הלאום שכביכול אומר משהו לדמוקרטיה שלנו, אתה חתמת עליו ואתה הובלת חוק הרבה יותר מרחיק לכת מאשר מה שאנחנו הובלנו. אז זה נחמד מאוד עם הדיבורים. מי שפוגע במערכת החוק והמשפט הוא מי שנמצא חדשות לבקרים ותוקף את היועץ המשפטי לממשלה ואת כך שאין משפטים. חבר'ה, אם אתם מאמינים במערכת המשפט, תנו לה לעשות את העבודה שלה.